שבוע טוב לכולם עכשיו עכשיו <היא> אני רואה אותך עזר השם יתברך שבוע שעבר <t perdre> דיברנו על דיני uh, ברכת שהחיינו בבין המצרים וכמה מנהגים שקשורים לבין המצרים היום נתקדם הלאה לדין אכילת בשר ושתיית יין בתשעת הימים המנהג המפורסם שבתשעת הימים לא אוכלים בשר. מה מקור המנהג? יש גמרא במסכת בבא בתרא בדף סמך. גמרא בבבא בתרא בדף סמך אומרת שרבי יהושע, תנא רבי יהושע אמר, בבא בתרא דף סמך הגמרא אומרת, רבי יהושע אומר שמכיוון שנחב בית המקדש ואין לנו קורבנות אמרותינו הרבים, כשהיה בית המקדש קיים, אז היינו מקריבים קורבנות. עכשיו שאין לנו בית המקדש, אז אין הקרבת קורבנות, קורבנות זה בשר. אז ראוי שלא לאכול בשר. אמרו לו חכמים, זו גזרה, גזרה שאין הציבור, רוב הציבור יכול לעמוד בה. זה לשרידים אשר השם קורא, צדיקים וחסידים וקדושים ופרושים. אבל רוב הציבור, רוב המשרד, תגיד לו לא לאכול בשר? מה, כל השנה? אי אפשר. אומר הגאון מווינה, זה המקור למעשה של המנהג שלנו. שנכון שאנחנו כל השנה אוכלים בשר ושותים יין אבל לפחות בתשעת הימים שמי שנכנס אף ממעטין בשמחה תודה רבה תהיה בריא ולכן גנב לך את המצווה אה יפה מינה אותו שליח הזה שלוחו של אדם כמותו חזק וברוך אז אומר הגר"א לפחות תשעת הימים נמנעים מלאכול בשר וכיוון שכן יוצא שזה מנהג טוב ולא הלכה, זאת אומרת אין הלכה כזאת שאסור לאכול בשר ההלכה היא מצד מנהג, השורש של הדבר הזה הוא מנהג רק מה, לא צריך לזלזל ולעכל ראש השולחן ערוך כותב בשם הרשב"א ועוד ראשונים שכיוון שככה נהגו ישראל הפורץ גדר שכן הוא נחש מה זה נחש? ראשי תיבות נידוי חרם שמתא, יפה שמת, מאוד, נידוי חרם שמתא, זה גמרא במועד קטן י"ז, אז אדם, נידוי, באר... בארמית, אז הגמרא אומרת, נידוי חרם שמתא, אומר הרשב"א, אדם שאוכל בשר בתשעת הימים ומקל ראש ומזלזל ופורץ מנהגם של ישראל לקדושים שמתאבלים ומצטערים על צער בית המקדש ועל צער השכינה בתשעת הימים, הוא נקרא פורץ גדר, משכן הוא נחש גמרא בירושלמי בשביעית פרק תשיעי מספרת לנו סיפור שלא קשור לנושא שלנו אבל נראה משם מה זה פורץ גדר שכן הוא נחש הגמרא אומרת רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום התיר לאכול ספיחי שביעית מה שגודל מאליו התיר רבי שמעון בר יוחאי חכמים חולקים יום אחד אומר הירושלמי רבי שמעון בר יוחאי הולך <תודה> ורואה אחד אוכל ספיחי שביעית הוא לא, אומר לו מה אתה אוכל אסור לאכול ספיחי שביעית הוא לא, אומר לו רבנו אתה רבי שמעון ברוך הוא אתה התרת אמר להם אבל חכמים חולקים עליי ויחיד ורבים הלכה כרבים אמר לו פורץ גדר שכן הוא נחש אומר הירושלמי בא נחש הקיש אותו ומת למה? עבר על דברי חכמים אפילו שרבי שמעון ברוך הוא התיר אבל הלכה לא כרבי שמעון הלכה כמו חכמים יחיד ורבים הלכה כרבים פורץ גדר שכן הוא נחש לכן נכון שכל מה שנלמד היום שהמנהג שלא אוכלים בשר בתשעת הימים זה מנהג אבל צריך לדעת הפורץ גדר אסור להקל ראש במנהגם של ישראל <ש> מנהג <ש> ישראל סליחה? תכף מנהג ישראל תורה ולכן צריך להשתדל כל אחד ואחד לקיים את המנהג הזה ולא להקל ראש בזה וזה מאות בשנים המנהג הזה רק מה אנחנו יודעים שיש כמה מנהגים בזה אתה כבר הזכרת את זה רבי יוסף אנחנו יודעים לדוגמה שהתימנים, אחינו התימנים, שהם נוהגים ברוב הדברים כמו הרמב״ם, אוכלים גם בתשעת הימים בשר חוץ מסעודה מפסקת. למה הם נוהגים בזה? דינא דגמרא. תחת הגמרא במסכת תענית, בדף כ"ו, בדף כ"ט בסוגיה, כתוב שאסור לאכול בשר, סעודה מפסקת. כל האוכל בשר ושותה יין סעודה מפסקת עוונותיו חקוקים על עצמותיו אומרת הגמרא ואינו זוכה ורואה בנחמת ושמחת ירושלים אבל זה דין הגמרא זה הרמב״ם הם נוהגים כמו הרמב״ם בא מרן עליו השלום בחזון עובדיה ואומר גם אחינו התימנים שנוהגים כהרמב״ם הנשר הגדול בארץ ישראל ישתדלו לנהוג כדעת מרן לבית יוסף לשנות את המנהג שלהם למה? רבנו יוסף קארו עליו השלום בשו"ת דפקת רוחל תשמעו זו תשובה חשובה יש לו תשובה מא מאוד מאוד חשובה בנושא מנהגים אם יש קהילה או מושב או יישוב שהתיישבו ולאחר מכן נוספו עליהם עוד ולא שנוספו עליהם עוד, נוספו עליהם רבים ועצומים מהם נגיד הם היו אלף איש, באו עוד שלושת אלפים איש אומר אומר, הבית יוסף אחרי מין אלך, רבי בן ציון, איך אחרי הרוב או אחרי המקום? אז הבית יוסף מפלפל בזה בסימן רשיות בית בשל תפקת רוחל הוא כותב שיפה, איך קוראים לזה? כמה כמה בטיל כמה כמה בטיל כמו בביטול של יין, תיקון של יין, מזיגת הכוס, כמה כמה בתהיל, כל מי שבא מתבטל, בא מתבטל, מה מתבטל, אז יוצא שמי הרוב? הרוב זה בני המקום, לא החוצניקים, בני המקום הם הרוב, אומר רבי יוסף גם פה ככה, ארץ ישראל קיבלנו אורות מרן, רבי נוסף יוסף קיבלנו אורות השולחן הערוך, בא מרן הרב עובדיה ואומר, ממילא כל אלה שבאו מחוץ לארץ, ובפרט התימנים, הם צריכים, המרוקאים והתימנים, הם צריכים לנהוג כדעת השולחן ערוך ומה דעת השולחן ערוך? שבתשעת הימים לא אוכלים בשר. חוץ מראש חודש, ראש חודש עצמו, אף <coughs> על פי שיש נוהגים שבראש חודש, חודש עצמו לא אוכלים בשר, מנהגנו כדעת השיירי כנסת הגדולה. רבי חיים ברבי ישראל בן בנבישטי מגדולי רבני טורקיה, הוא כותב מנהג הספרדים שבראש חודש עצמו אוכלים בשר. כך כתב גם רבנו החידה, רבי חיים יוסף דוד אזולאי, הוא מעיד שככה מנהג בארץ ישראל, בירושלים, בסביבותיה, שאוכלים בשר בראש חודש. ככה מעיד רבי חיים פלאג'י, אב בדין הזמיר, לימים חכם בשי, כל מזרח התיכון, קוטע מפורש, המנהג פשוט, שאוכלים בשר בראש חודש, בין בלילו בין בין יומו. מתי מפסיקים מאכילת בשר, מוצאי ראש חודש? עד אחרי תשעה באב. עד מתי? י' באב, כן, מחצות, ויש מחמירים כל היום. זה כבר מנהגים אבל למה בעשירי כי רבי יוחנן היה קובע את הצום בעשירי שרובו שלך נשרף בעשירי גם דרך אגב לגבי ברכת שהחיינו ברכת שהחיינו נמנעים מלברך שהחיינו גם בי' באב אף על פי שתשעה באב יצא אבל רובו שלך נשרף בעשירי חושבים לשיטת רבי יוחנן עכשיו שאמרו בשר על איזה בשר דיברו אומר בית יוסף כל סוגי הבשר שם בשר בקר בשר בהמה בשר עוף ואפילו בשר שימורים כתבו אחרונים, היום לא כל כך זה אבל אפילו בשר כזה, מה מגן אברהם ואומר? שלא רק סוגי הבשר אלא אפילו תבשיל של בשר המנהג להחמיר, למרות שמעיקר הדין זה לא בשר, זה תבשיל של בשר, מה ההבדל בין בשר לתבשיל של בשר? בזמנו שלמדנו בשר וחלב הזכרנו את זה, בשר זה הבשר עצמו תבשיל של בשר זה הרוטב הבשרי שיש בשיר. סיננתי את הרוטב, הוצאתי ממנו את כל החתיכות של הבשר, נגיד היה שם קציצות, הוצאתי את כל הקציצות, נשאר הרוטב. הרוטב הזה נקרא תבשיל של בשר. לגבי בשר וחלב, מעיקר הדין הבית יוסף כותב, שמי ששותה אותו, מיד אחר כך יכול לאכול גבינה, ישטוף ידיו, קנח פיו, יכול לשתות יכול יכול גבינה, יכול לאכול לשתות חלב. בית יוסף כותב בק"ג שהמנהג להחמיר כך כותב בית יוסף באור החיים סימן ק"ג, ש... המנהג המחמיר שצריך להמתין שש שעות. מזה ההלכה יצא שכל מה שהוא התבשל עם בשר יש לו דין בשר כמו הביצה של החמין כמו תפוח אדמה תגיד אבל זה לא בשר הרב אז זה ביצה שהתבשלה עם החמין הרשב"א דרך אגב כותב על ביצה שהיא עם הקליפה שלה הרשב"א שואל האם הביצה היא נקובה אם הקליפה שלה נקובה או לא אומר הרשב"א, אם היא לא נקובה, אז למה שזה יהיה בשרי? יאכל את הביצה, לא צריך להמתין שש שעות. אומר הרשב"א, אבל אם תסתכל טוב, תראה שהבעצה מקבלת צבע. ממה היא מקבלת צבע? <מח> הלשון של הרשב"א ככה: <מח> בבירור מנוקבתי. <מח> ככה הרשב"א כותב. ביצה בבירור, ככה הלשון שלו, בסימן תקט"ז. תשובת הרשב"א, בית יוסף מעתיק אותו בסימן צדיקי ביורי דעה, והוא כותב שבבירור מנוקבתי, ולכן היא מקבלת טעם של... בשר, הרב, אבל זה לא בשר. כבוד הרב, זה לא בשר, זה תבשיל של בשר. זה התבשל ביחד עם בשר, שזה, נכון שזה לא הבשר עצמו, זה נקרא תבשיל של בשר. לעניין תשעת הימים, מגן אברהם כותב, מחמירים שגם כל שנתבשל עם בשר, לא אוכלים בתשעת הימים. ומרן הרב עובדיה הסכים איתו בחזון עובדיה עם מגן אברהם והביא עוד, הרבה אחרונים שכך פשט המנהג שמחמירים בזה. זה לא עיקר הדין, כי עיקר הדין זה בשר עצמו, אבל זה מנהג, כל מה שאנחנו מדברים זה מנהג, נהגו גם בזה להחמיר. אם זה מרק עוף שהוא בשרי, אז זה בשר. מרק עוף פרווה, זה פרווה. אין בזה שום בעיה. כל מה שהוא בשרי אסור, עוף, בשר, בקר, אין בעיה, אין, אין ניסו. נו. ברור שזה בשר, מה זאת אומרת? לא, אם יש חתיכות בשר, זה ודאי בשרי על זה לא דיברו. נו. כן. שומן זה נושא אחר. עזוב עכשיו שומן, תכף נדבר על שומן. עכשיו מדברים על הבשר עצמו, מה הוא הוציא הבשר? הוא הוציא מיץ. המיץ הזה נקרא תפשיל, תפשיל זה לא בשר. שולחן ערוך גמרא, גמרא רמב״ם שולחן ערוך. המנהג להחמיא תשעת הימים. עכשיו, אם יש חתיכות ממש, אז זה כבר בשר. עכשיו, לגבי שומן... יש רמה בסימן פט ביורי דעה אה, מביא תשובת הרשב"א הרשב"א כותב שכל שומן שימו לב דינו כבשר כל שומן שומן הייתי מסתכל ואומר, נכון שהוא נמצא בבשר אבל הוא לא לא בשר למה? כשאתה נוגס בבשר אתה מרגיש בשר בשרי אבל כשאתה נוגס בשומן זה כמו מרגרינה אין נפקא מינא, אומר הרשב"א, שומן דינו כבשר. נפקא מינא, אדם עכשיו לקח חתיכת שומן, מעלייה, טעים ככה, לאש, אכל אותו, בשרי לכל דבר. אותו הדבר תשעת הימים, אדם נגע בשומן, עבר על המנהג, אסור לאכול שומן של בשר, בשר בקר, בשר עוף, לא יודע. כל שומן דינו כבשר, וישראל קדושים, נהגו להחמיר, שלא אוכלים, לא רק שומן, לא רק בשר, גם תבשיל של בשר. אם אדם בירך, אז כתב מרן שיטעם, גם שלא תהיה ברכה לבטלה. שניים, אין בזה ביטול המנהג. מתי יש ביטול מנהג? מתי שאני אוכל בשר ממש, ואני נהנה מזה. כאן בירכתי בטעות. אז עכשיו, מה שאני שאנייטעם מעט, זה נקרא לבטל את המנהג. טעמתי מעט, רק שלא תהיה ברכה לבטלה. אז לא רק החשבון של ברכה לבטלה שהיא דאורייתא, דל מאחה את החשבון הזה. גם אם נאמר שברכה שאינה צריכה ברכה שלבטלה היא דרבנן, גם לפוסקים שסורים שזה דרבנן צריך לטעום. למה? כי מכיוון שאין בזה ביטול המנהג. למה אין בזה ביטול המנהג? כי אני טועה מעט. בתואם מעט אין ביטול המנהג. אל תגיד לי, שווה פרוטה כשווה, נו, דין פרוטה כדין מאה. לא. כשאני אוכל בשר, כשאני אוכל שומן, זה מנהג, אני פורץ מנהג. אני לא, לא שומר את המנהג. אבל כשאני טועה מעט, טועה מעט, אין בזה שום איסור. <אז <אז נכון? יש לו גם צער, אתה צודק, זה לא ניחלה, אתה צודק רבי יוסף, כשהוא אוכל את זה הוא תואם את זה, לא ניחלה בזה. יש שאלה לגבי אה, נקניקיות פרווה, שמחוניות או בשר סינתטי, לא עלינו ולא עליכם, לא עלינו ולא עליכם. האם מותר לאכול את זה בתשעת הימים? לך אורי יש בזה מה? מרית עין. מרית עין. האם אנחנו אוסרים מרית עין במנהג או לא? בואו נראה מה ההלכה. אדם רוצה עכשיו לאכול חתיכת בשר ולשתות חלב שקדים. איך קוראים אותו? זה רוזטה, רוזטה. רוזטה. אה? רוזטה. רוזטה. שם מים, זה נהיה לבן כולו, טעים, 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 קר, טעים. זה, זה נראה ככה כמו חלב. והוא אוכל סטייק. הוא שותה עכשיו רוזטה ואוכל סטייק. יש בזה בעיה של מרעית עין? הרמ"א כותב, יפה, בסימן פז, סעיף ג', ביוראי דעה. שכל שהוא בחשש דאורייתא עשו משום מרית עין אם זה בשר בקר, סטייק, בקר אז יש בזה איסור מרית עין הרמא אומר בעוף שהוא דרבנן רוצה לשתות את הרוזטה הזאת ולאכול עוף הרמא אומר אין איסור מרית עין בדרבנן כי עוף זה דרבנן אז אין חשש מרית עין, כן? בדבר שהוא עשו מדרבנן עד כדי כך לאסור גם מרית עין בדרבנן זה לא שמענו לאסור מרית עין בדבר שהוא עשו מהתורה אז זה דאורייתא אז חוששים, מי שרואה אותו, הוא אומר, תראה, תראה זה. הוא אוכל בשר וחלב דאורייתא. אה, וזה חששו מראיתאין. יש אומרים, שלא שיבואו שאומרו, שאומרו, שהסיבה במראיתאין היא לא שיבואו שאומרו שהוא עובר איסור, אלא שילמדו ממנו. זה שני טעמים, או שילמדו ממנו, או שיאמרו שהוא עבר. מה הבעיה שאומרו שהוא עבר איסור, ואתם נקיים? מהשם הוא מישראל, אדם צריך לעשות דברים נקיים, שלא יחשדו בו שהוא עבר עבירה. אבל יש אומרים שילמדו ממנו, תראה, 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 תראה. החר ושותה חלב. כבוד הרב זה בשר וחלב, אבל הוא לא בישל כבוד הרב. אף על פי שהוא לא בישל, יש יישום מראית עין. למה? כי זה דאורייתא. אבל אם זה דרבנן, אין יישום מראית עין, זה לפי הרמה. מה אומר? למה? למה? יפה, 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 כבודו אומר דברים יפים. יפה, תכף. תכף נגיע למה שאתה אומר, אתה אומר יפה מאוד, סברה יפה מאוד עכשיו, זה דעת הרמה תכף אני אסכם, אני אגיד את מה שאתה אומר אשח, השפתי כהן במקום בפ"ז חולק על הרמה אומר מה פתאום? יש איסור מריטריין גם בדי רבנן מה הראייה שלך הרמה, האשח? תביא ראיות, אל תחלוק סתם כמו שתמיד מרן הראשון מציון אומר בלוויין אתה חולק חולק, אבל תביא ראיות מה אתה חולק? כל אחד יכול להגיד אסור, מותר, מותר אסור עשור. מתיר אסורים תביא ראיות למה שאתה אומר אומר אשח יש לי ראייה יפה במסכת שבת בדף נ"ד עמוד ב', אומרת הגמרא אסור לאדם לקחת עכשיו אה, אה, לקשור כמה גמלים ביחד ולקחת אותם בשבת עם החבל. למה? מה היא טעמה? מסכת <wary jakiśinterface> שבת, שבת נ"ד עמוד ב', מה היא טעמה? משום דה דדמי כמן דאזי לחינגה. הכוונה הולך לשוק. נראה כאילו הולך ליריד עכשיו יש בזה הולך למעלה מה הולך ליריד? למכור אותה קור את הגמלים. רגע, שואל השח, הרי מקח וממכר זה דה רבנן. אתה אוסר מרית עין בדה רבנן? בדבר שיחשדו שהוא דה רבנן? בדבר שהוא עשו מדה רבנן? רואים מכאן אומר השח שיש יישום מרית עין גם בדה רבנן. לכן השח חולק על הרמה. ואומר השח גם בדבר שהוא עשו מדה רבנן יש מרית עין. לפי זה, לפי השח הזה, רוזתה עם עוף, צריך לשים שם שקדים. איזה פתרון? של מה? כן, בסדר, יש פתרונות. רק עצם האיסור הוא משום מרית עין. אומר השחלמה חכמים עשו משום מרית עין, הרי זה דרבנן. ראיה למה שהוא אומר, שגם בדרבנן יש שיש מרית עין. שימו לב, מה שדיברנו עד עכשיו זה רמה ושח, אם יש מרית עין דאורייתא, או גם בדרבנן. כשאנחנו דנים על בשר סינתטי או נקניקיות, צמחוניות, פרווה, בתשעת הימים, איך אנחנו מגדירים את זה? דאורייתא או דרבנן? לא דאורייתא די ולא דרבנן, אלא... מנהג, מנהג, מה אמרנו בתחילת השיעור? מנהג ישראל תורה, הוא אסור להקל ראש, הפורץ גדר שכן הוא החש, אבל מה שורש העניין, שורש הדבר? מנהג, האם יש מרעיתיים במנהג? אם בדרבנן נחלקו הפוסקים, במנהג מסתבר להקל. ועוד, מה שאמר ידידנו ואהובנו היה כך זברה יפה, מי אומר את זה? זכית, כבודו זכה לכוון לדברי רבנו אשר הראש. היום כבודו צריך לעשות מנגל עם סטייקים. לכבוד זה שזכיתם לכוון עם רוזטה. סתם אסור. אם לכוון לדברי רבנו אשר, דברי רבנו הראש עליו השלום. הראש אומר את הסברה שכבודו אומר, ומרן עליו שלום מביא בכבדת חלק ג' את הסברה שלו. הראש אומר דברים שהם מפורסמים וידועים, שכולם עושים אותה, כולם יודעים שהיום אתה נכנס למסעדה בשרית ומגישים לך אחר כך גלידה, זה גלידה פרווה. או כוס חלב, זה פרווה. לצערנו הרב שמענו מעשה שהיה לא מזמן, שבמסעדה מסוימת הגישו חלבי. וזה היה אמור להיות פרווה וילדה אחת נפטרה צריך זהירות אבל איך מותר להגיש איך מותר להגיש זה נראה חלבי זה, זה נראה גלידה חלבית מה התשובה? פשט פשט המנהג יודעים שזה פרווה יודעים שזה סינתטי יודעים שזה לא חלבי זה הסברה של הראש דבר שפשט את טרו ברבים אז אין חשש מרית עין אז גם אם נאמר שבמנהג יש מראית עין, אני מבין בדבר שלא מפורסם וידוע לרבים. אדם שמפורסם וידוע לרבים כמו נידון שלנו, אין בזה חשש כלל ועיקר. יש היתר, כותב מרן עליו שלנו בחזון עובדיה, לטעום תבשילי שבת בערב שבת בתשעת הימים. המנהג הזה של תואמי החיים זכו, <coughs> וגם גדולי האהובי הגדולי הבחרו, זה מנהג שיסודתו בהרי קודש. מרן כותב שרבנו הארי, בשאר הכוונות בדף ס"ב עמוד שני, מביא שיש סוד מאוד גדול لampaום, لتעום, לטעום את תבשילי שבת בערב שבת, כל השנה, כל השנה ערב שבת, תגיד לרבנית, תגיד לאשתך הצדיקה והיקרה שהכינה תבשילי שבת, תתני לי משהו לטעום, תמזגי לי משהו לטעום, תכף נגיע לברכה, ואני רוצה לטעום. למה רוצה לטעום? לפי הפשט זה לראות עם חסר תבלין, קצת מלח, קצת פפריקה, קצת פה, קצת שם, אבל לפי הסוד אתה מכין את עצמך לקבל את השבת. והרב מביא, תשמעו şöyle. משהו מעניין, הרב מביא מחזור ויטרי מי כתב אותו? רבנו שמעיה, תלמידו של רש"י כותב המחזור ויטרי כל הטועם תבשילים בערב שבת מאריכין לו ימיו ושנותיו שמעתם? שניים ייקח התרגום, רבנו זה כבד מאריכין לו ימיו ושנותיו, רבנו פרשת נשוא, פרשת בעלותך, כל פרשה בין פורת יוסף מאה חמישים, מאה שבעים פסוקים פה אומרים לך רק תטעם תטעם, מריחין לו ימיו, כך הוא כותב, מריחין לו ימיו שנותיו ובעניינים של האוכל הרי כולם מחמירים, אוהבים להחמיר באוכל אז תזעם זוכה לאריכות ימים, גם זוכה לחיי המחנה לכבוד שבת קודש עכשיו הוא טועם, מה הוא טועם? הוא טועם תבשיל בשרי, אוכלים בליל שבת בשר כל הנידון של תשעת הימים זה לא על שבת, שבת מעלה על שולחנו כי סעודת שלמה ותרחותו, בשר ויין, בקר ועוף וכל מה שהוא רוצה אבל עכשיו זה ערב שבת, הוא מכין את עצמו לשבת מותר לו לטעום גם דבר שהוא בשרי לא רק תבשיל בשר, רותם, אלא בשר ממש, חתיכת בשר, חתיכת עוף. למה? לכבוד שבת. מה זה נקרא תואם? עד כמה זה נקרא תואם? מרן בסימן רשיות, בהלכות ברכות סעיף שני, סעיף ב' כותב שתואם עד רביעית בלי ברכה. מרן מקל, יש ראשונים שחולקים. מרן פוסק שטעימה מתאמת אינה צריכה ברכה, עד כמה מתאמת אינה צריכה ברכה? עד רביעית. עכשיו, לפי זה, אם אני בא וטוען, ואני בולע, אומר מרן אין בעלה, תבלע. עד כמה, עד רביעית. עד רביעית הלא צר ברכה. מתי? שהוא לא מתכוון לאכילה. הוא מתכוון נטו לטעום את הטעם, לבדוק את הטעם. אבל אומר המשנה ברורה, בסימן הראשיות, אם הוא כן מתכוון לאכילה, כן פסק המרן הראשון לציון בעלקות יוסף החדשים על ארבע טעניות, אתה עכשיו, בדרך כלל אנחנו בערב שבת, לא מתכוונים רק לטעם. אמר לך שם, אנחנו פולם, כולם קרביים פה, סיירת מטכל. אוכלים הכל. יש קצת מלח, אין קצת מלח, אין אף כמינה, תביא נוכל. רוצים קצת אה, לסתום את המעיים, למה שבת נכנס בתשע? אה, קידוש בתשע. את תכניס שבת, תתפלא, תחזור מהבית, שלום על לחם, יש את חיל, אתה אוכל בתשע, תשע ורבע. אז אתה רעב, אתה מתכוון גם לאכילה, שהוא מתכוון לאכילה, אז כן צריך לברך. הוא הדין לגבי תשעת הימים. יכול לקחת מאכל בשרי ולכוון. אני מכוון לכבוד שבת, לטעום תבשילי שבת, ואפילו שהוא... בולע ואוכל עד כדי רביעית מותר אם הוא מתכוון ליהנות מתכוון גם לאכילה יברך שהקוניא בדברו ויאכל למה מותר? כי זה מצווה לפי זה יוצא כל טעימה וכל אכילה שהיא בגדר המצווה מותרת מה זה בגדר המצווה? או תבשילי שבת או סעודת מצווה סיום מסכת פדיון הבן בזמנו ברית מילה בזמנו סיום מסכת כמו שאמרתי בר מצווה בזמנו, כל אלו שחל בזמנו, נגיד תשעת הימים זה מבית באב, כי ראש חודש לא מחשיבים אותו, מבית אב עד חטא אב, כולל חטא אב. תשעה באב בלאו הכי לא אוכלים. <אז יש <אז> עכשיו סיום מסכת <אז> בזין באב. אם זה סיום שלמדו למדו למדו, אפילו שלמדו קצת לאט וכיוונו שיסיים בזין באב מותר לאכול. אם זה סיום שגמרו את המסכת והשאירו רק את הקטע האחרון לגמור אותו בז' באב זה צריך להחמיר זה אין היתר לאכול בשר שימו לב את החילוק החילוק הזה כתב אותו מרן הראשון לציון במלכות יוסף החדש כותב הרב שליטה שאם הוא לומד אפילו שהוא מכוון לסיים בתשעת הימים כל שהוא עושה כל יום קצת כל יום קצת כל יום קצת וגומר את המסכת בתשעת הימים יכול לאכול בשר אבל אם הוא מסיים נשאיר את הקטע האחרון בתשעת הימים זה אומר הרב לא זה בגדר של פושע זה למרות שתלמידי הבעל שם טוב, עליהם השלום, היו מקלים גם בזה. הם המנהג אצל החסידים שכל יום בתשעת הימים עושים סיום מסכת. ואוכלים בשר ושותים יין. רק ראיתי מאמר, דרשה נפלאה של האדמו"ר מצאנס קלוזן ברוך זכר צדיו וכה בשבת, אתמול, היה יורצצ'לו. שלו ושבע שנים לפטירתו, עשרים ושש שנים לפטירתו. הוא כותב שרע עליי, כך הוא אומר. רע עליי ומגונה הדבר שראיתי, שיש חסידים שממהרים לעשות סיום מסכתה בתשעת ימים לאכול בשר, בעוד שבמשך השנה הם לא עושים סיום מסכת. אה, פתאום סיום מסכת, למה הוא רוצה מנגל? הוא רוצה בשר. והוא אומר, הוא בטלן, כל השנה הוא לא לומד, פתאום הוא נהיה מתמיד גדול, למה? בשביל תרתימר בשר. תראה, הוא אומר, מה כוח התאווה? כמה גדולה התאווה של האדם שהוא מוכן ללמוד מסכת שלמה? בשביל לעשות סיום מסכת, לאכול בשר. הוא מדבר תוכחה שם קשה על אותם החסידים שמקלים ראש בדבר הזה לאכול בשר, אבל כך מנהג החסידים. יש קניין תורה בהלכה, הרב הורוביץ עליו שלנו, היה ראוות של העדה החרדית, הוא יש לו כולה גדולה בזה. הוא אומר, יותר מזה, הוא אומר קהל ציבור, משתתפים בבית הכנסת, נגיד פה יושבים עכשיו 50-60 איש, לוקחים מסכת אחת, כל אחד לומד דף. כבודו דף ב', כבודו דף ג', דף דלת, אתה, ה, ו, ז, כל אחד דף, הוא אומר גומרים אותו יום. אתה מסך, כמה זמן לוקח ללמוד דף גמרא? שלושת רבעי שעה? שעה? הוא אומר תוך שעה יש סיום מסכת. הוא אומר אפשר לעשות סיום מסכת בית אישת הימים ולאכול בשר. מרן בחזון עובדיה מביא אותו בהערות, הוא לא הביא אותו למעלה, בהערות הוא הביא אותו, וכולה יתרה היא. כותב על אברהם, לא, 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 לא אין להתיר, זה כולה יתרה, מה פתאום, אין היתר. אני מילה שלמד. זה לגבי גמרא, מה הדין לגבי משניות? אתה עובד על עצמך וכאילו על הקדוש ברוך הוא, כאילו. מסכת משניות, אם למד אותה עם רבנו עובדיה, זה סיום ליחיד. אתה יכול לעצמך לעשות סעודה בשרית. אבל לקרוא לחברים, או למשתתפים, או למשפחה לעשות סעודה בשרית בסיום מסכת משניות, זה לא מועיל. פדיון הבן, פדיון הבן זה בזמנו. המנהג שלנו הספרדים לעשות סעודת פדיון הבן בליל שלושים ואחד. ליל למד אלף מיום הלידה. עושים כמובן ש... הוא חייב בפדיון, כן? לא כהן, לא לוי, לא לידת... לא ניתוח קיסרי ולא כל מיני איזה. מלקחיים זה מחלוקת הפוסקים. צריך לברר איך הלידה הייתה, לידת מלקחיים, לידת בלון, לידת זה, לפעמים עושים פדיון בלי ברכה. צריך לברר את זה. בזה השם שכל המצרים לידות בריאות ושלמות, לב שמח וידיים מלאות. אבל צריך לברר שאם זה פדיון הבן בזמנו, סעודה בשרית. לא רק זה, מוזיקה. שמח. תביא דיג'ייט, תביא תקליטה, אני אעשה שמח, ירקיד שם את כולם. מותר? עד תשעת הימים עוד יומיים תשעה באב סעודת מצווה רבנו מה אנחנו סתם חוגגים חוגגים לשם המצווה אבי חיים פלאג'י אומר שהמנהג שלהם באיזמיר היה בטורקיה שלא אוכלים בשר בתשעת הימים גם בסיום מסכת גם בסעודת מצווה אוכלים דגים הוא אומר דג זה חשוב תראה היום באולמות בשמחות פגישים לך מנה ראשונה מה כבודו רוצה יש דג סלומון עם עלי זה למעלה או איזה טורטיה או משהו חשוב אז הוא אומר דיינו לאכול דגים בתשעת הימים בסודן הזה אבל מרן הרב עובדיה אמר שהמלהג פשוט להקל לאכול בשר ברית מילה שחל בזמנו סעודת מצווה לכל דבר מה קורה והברית נדחתה היה לילד צייבת עד שתים עשרה בדרך כלל המועלים מלים שתים עשרה אחד עשרה שתים עשרה מלים משתים עשרה ומעלה לא מלאים את התינוק למה? זה צייבת זה כבר יכול להיות סכנת נפשות מה זה צייבת? צייבת בעצם ההומוגלובין, הברזל שלה, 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 שנמצא בדם, לא נספק טוב בדם. לכן הצבע של הילד משתנה. אז לוקח זמן עד שהגוף מחזיר אותו. זה לא צעבת אה, זיהומית, זה נקרא אה, פיזיולוגיה, אני חושב, הם קוראים לזה בשפה המקצועית. זה לא צעבת זיהומית, צעבת זיהומית, חס שלום, זה אפטיטיס B. חס וחלילה, צעבת בכבד. חס וחלילה, לא על אף אחד מהם ישראל, זה, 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 זה ממש מחלה מסוכנת, סכנת נפשות. זה פיקוח נפש לכל דבר, זה חייב טיפול. אבל סכנה, זה צעבת שהיא לא זיהומית, אז צריך להמתין. אף על פי שזה לא זיהומית צריך להמתין. בדרך כלל, אני אומר, ממה שבדקתי, רוב המועלים 12 עד 12 מלים. יותר מ-12 לא מלים. אומר לך, זה גם תלוי כמובן במשקל של התינוק. אם התינוק הוא קטן, כמו עכשיו, היה קרוב משפחה, שנולד לו... נולד במשפחה שלהם נולד תינוק וגם הצהבת גבוהה 14 וגם התינוק נולד 2, 2 100 לא מלאים חכים ל-2.5 2 600 למה הוא קטן זה סכנת נפשות עכשיו הילד הזה נולד עם צהבת לא מלאים אותו עברו ברוך השם עברה הצהבת או חס ושלום היה לכל בן פורת יוסף נולד ארבע קילו בלי עין הרע בעל בשר נולד טוב שמנמן בונבון יש לו ככה חדודים יפים, אתה יכול לתפוס הרבה, כזית. הוא נולד יפה, ארבע על ארבע, כן, בלי עין הרע. ארבע <laughs> <4 laughs> על ארבע. ועכשיו רוצים לעשות ברית, רק מה הבעיה? פתאום העילה חום. זה נקרא חלצתו חמה, מה הדין? לא מלאים, חס ושלום, זה סכנת נפשות, זה תינוק. זה תינוק, תינוק בן שמונה ימים. ממתינים שירד לו החום, מרגע שירד לו החום, או שהיה חס ושלום איזה זיהום. ממתינים אחרי האנטיביוטיקה, אחרי הכל שעבר לו. מאותו היום סופרים עוד שבעה ימים מעת לעת, כמו שכתב מרן בסימן רש רס"ב ביורי דעה ושבעה ימים מעת לעת מלאים אותו האם ברית כזאת שתחול בתשעת הימים מותר לאכול בשר? תגיד לי זה לא ברית בזמנו לא, התשובה זה נקרא זמנו למה זה נקרא זמנו? כי זה היה בידי שמיים מה, אבא דחה את הברית? מסכן התינוק הזה משמיים דחו לו את הברית שהיה זיהום, היה חולי, היה חום, היה משהו כזה איך שעבר מיד שבעה ימים מלו אותו וזה חל בתוך תשעת תשע הימים אין בעיה אפשר מוזיקה אפשר בשר אפשר לקרוא לכולם לאכול לשתות אין בעיה אבל אם כבר נדחה אומר האבא הואיל ואיתך איתך לא מתאים לי לעשות עכשיו בוא נדחה עוד שבוע שכל המשפחה כל החברים מחוץ לארץ יגיעו אתה דוחה ברית בשביל שהחברים שלך מחוץ לארץ יגיעו? אתה פושע אומר מרן הרב עובדיה אחד כזה פושע אין להתיר לו לאכול בשר בסעודה של הברית בתשעת הימים. איך אתה עושה כזה דבר? אתה דוחה בידיים את הברית? אתם יודעים שזה חמור מאוד. יש ראשונים שסוברים שכל יום בכרת. כל יום האבא, התינוק חייב כרת. מתי התינוק, מתי שהתינוק יגדיל. ויש אומרים, הרמב״ם אומר, מתי שיפטר מן העולם. ככה הרמב״ם כותב בפירוש המשניות במסכת שבת, פרק רבי לעזר דמילה. זה מחלוקת רמב״ם ורעבד. אז זה חמור מאוד, איך אתה מורה את הדוחה? אומר עובדיה, אם הוא דחה... לא יכול לאכול בשר בתשעת הימים. אם זה נדחה מאליו, כמו שאמרתי מקודם, אז סעודת ברית מילה, בזמנה זה נקרא. יולדת תוך שלושים יום, אוכלת בשר חופשי חופשי בתשעת הימים. למה? חולה שאין בו סכנה. מניקה, גמרא בכתובות ס"ח עמ"ב אומרת, מניקה, סתם מניקה, חולה היא. כן? יש לה חוסר בחלב, צריכה לאכול בשר. גמרא בכתובות אומרת, שאישה, א', שאישה רוצה הרבה חלב, תאכל הרבה בשר. שתי יין, זה מרבה את, הבש... מרבה את החלב, תאכל דברים שומניים, זה דבר טוב, זה מרבה את הבשר. מנקת, היא נקראת חולה שאין בו סכנה. או מעוברת, מעוברת שניתבתה לבשר בתשעת הימים, תאכלי אין בעיה. ילדים עד גיל 12 שנה, עד גיל 12 שנים, יכולים לאכול בשר חופשי חופשי, לפי הרב עובדיה, לא כמו הברכי יוסף, לא כמו החידה, החידה חילק בין מבין או לא מבין בחורבן הבית. הרב עובדיה מכיר עד גיל 12. מ-12 זה נקרא מופלה סמוך. לאיש שנה לפני בר מצווה, הופ, בי כאן תעצור, אל תיתן לו בשר. שישתתף במנהג. אני יודע שהיום לא נוהגים ככה. הרבה נוהגים שילד כבר שהגיע לגיל חינוך, מגיל 6-7 כבר לא אוכל בשר. אבל צריך עינה פקיחה. לא צריך להחמיר בזה. וגם צריך עינה פקיחה. נסתכל על הילד, למה הילדים בגיל הזה הם חלשים. או אחד שיש לו חוסר ויטמין B. איפה יש ויטמין B? בבשר, בכבד, בגמבה. דרך אגב, גם בצהובה יש בה ויטמין B יותר מ... גם באדומה וגם ויטמין C. תבדקו את זה, תראו, מישהו מקצועי אמר לי, מישהו שמבין בזה. אמר לי, צהוב יותר טוב מאדום. אמרתי לו, גם בכדורגל זה ככה. צהוב זה הכנה לבחוץ באדום אתה כבר בחוץ, חביבי. אז... אז... בשר, על איך? כן, בעניינים. אתה רואה? <laughs> ברוך השם, ברוך השם. הבשר הזה, הוא יש בו ויטמין B אז בא רופא, אומר לו, תשמע, חביבי, אתה עשית בדיקות דם, אתה אנמי או הגברת אנמית או ילדה אנמית, יש ילדים אנמיים, אתה רואה אותו כל היום יושן מה יש לך, אתה כל יום יושן קום, נרדם, בא מהבית ספר, שם את הראש, נרדם קם, אחרי שלוש שעות, שם את הראש, נרדם זה תשלח אותו לבדיקות דם תבדוק לו את ה... תראה, הוא אנמי מותר לו לאכול בשר בכל תשעת הימים לא להחמיר על הילדים בשום פנים ואופן. גם אותו דבר, מעיקר הדין מותר. אם הוא יכול טיפות, בסדר. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בלק ראשי תיבות בא לקוגל. בלעם ראשי תיבות, בא לי עוד מנה. בעלי המוסר, תאווה, תאווה זה דבר לא פשוט. אנחנו בני אדם בעלי תאוות. יש תאוות אוכל, תאוות נשים, לא עלינו, תאוות כסף, תאוות כבוד, שווה תאוות. משנה אומרת, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. מה הכוונה מוציאים את האדם מהעולם? אומר הרב דסלר במכתב מאליהו, דבר מאוד יפה. הוא אומר, כל אדם, הקדוש ברוך הוא כבר, ייעד לו והכין לו את מה שהוא צריך. בית, אישה, רכב, פרנסה, מה שהוא צריך. לפי מה שצריך מפי מה שמתאים לו. לפי הייעוד שלו. ברגע שאדם סוטה ופוזל למקומות אחרים, למה הוא פוזל למקומות אחרים? קנאת אהבה וכבוד. מה זה מוציאין את האדם מן העולם שלו? מהעולם שהקדוש ברוך הוא דאג לך. כשאתה מסתכל על אחרים, מוציאין אותך מהעולם שלך. הקנאת, האהבה והכבוד, מוציאים אותך מהעולם שלך, ואתה חי לא את העולם שלך, את העולם של אחרים. אתם יודעים שיש הרבה אנשים שהם לא חיים את עצמם, הם חיים את אחרים. מה אחרים יגידו? איך אחרים מסתכלים עליי? לא נעים. שופוני. יחשבו עליי. מה יגידו עליי? שלא יסתכלו עליי שאני ככה, שחסר לי, שאין לי, שזה. והוא כל הזמן ברדיפה שיהיה לו רכב חדש, כל שנתיים מחליף בית. אני מכיר אנשים, כל שנתיים מחליפים בית. מה זה, לעבור דירה זה לא פשוט. איזה כאב ראש. זה גלות. כל שנתיים הוא לא מתעצל. לא, לא, זה בית חדש, זה זה. בונים עוד פרויקט ליד הבית שלו, עוד שנתיים הוא עובר לפרויקט הבא. בסוף הוא יגיע ממטולה לאילת. למה? הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. יש לך הכל, אל תדאג. הקדוש ברוך הוא דאג לך להכל. אלא hey, מה? אתה לא מסתכל מה שלך, אתה מסתכל על אחרים. <coughs> יש משפט בספרי החסידות, זה לא עסק שלי, זה עסק של אחרים. אסור לאדם להתעסק בדבע... בעסק של אחרים. משהו של אחרים, היה לא צריך להתעסק בו. בואנה, למה הוא עשה ככה? ולמה הוא קנה ככה? ולמה הוא מתנהג ככה? מה אכפת לך מה העסק שלו? תסתכל על עצמך, העסק שלך. מה העסק שלך? אז תסתכל על העסק של אחרים. וזה למדנו מבלעם. בלעם אומר, יביא לי בלק, מביתו כסף וזהב. <אח> אומר רש"י, למדנו שבעל תאוות ממון הוא, ובעל תאוות כבוד הוא. וזה מה שכתוב, הקנאה והתאווה והכבוד. יש היום סטיקרים, ימותו הקנאים. מסקנים, למה שימותו? יש אומרים, יחיו ויסבלו. למה ימותו? תן להם לחיות, שיסבלו, למה? זה מי שקנאי, מי שמסתכל על השני, אז באמת הוא סובל. באמת הוא לא יכול, הוא לא מסוגל. אבל אדם שיודע באמונה שלמה, הוא יודע, הקדוש ברוך הוא דאג לי. מה אני דואג? אני הבן של הקדוש ברוך הוא. יש לי הכל. הקדוש ברוך הוא דאג לי לבריאות, פרנסה, אישה, ילדים, הכל. בית, הכל בעזרת השם, הכל יסתדר. נכון, אני צריך לעשות השתדלות, אני צריך לעשות משהו. אבל יש, הקדוש ברוך הוא ידאג לי. ברגע שאדם יחיה באמונה כזאת, הוא לא מתעסק באחרים, הוא לא מסתכל על אחרים. אין לו קנאה, אין לו תאווה, אין לו כבוד שמוציאים את האדם מן העולם. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם להיזהר שלא ליפול ברשת הגאווה והקנאה והתאווה והכבוד. נזכה בעזרת השם לכם במידות טובות וישרות. היום אני חייב לסיים את השיעור קצת יותר מוקדם, בבעל כורחי, הציבור יבין אותי, נזכה בעזרת השם יתברך לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן כן יהיה רצון. רבי חנאי, בבקשה אומר את זה הקדוש ברוך הוא זרקות ישראל, לפי הארבעת המצוות שנאמר, אדוני החפץ אמן צדקו, יגידיל תורה ויאדיר.